היי בנות, הלקוחה שלי חזרה עם בייבי בומר, והסיבה שאני מראה לכם את זה, זו סיבה מאוד פשוטה. בסרטונים האחרונים שהורדתי בערוץ, מאוד מאוד הקפדתי לחפור לכם על שיוף במסגרת של השיא. ומה הייתי אומרת לכם כל הזמן? להנמיך, להנמיך את האקריל. כשהלקוחה חוזרת, הצמיחה שקופה, הצמיחה נמוכה. אז אם אנחנו ניקח סתם לדוגמת ציפורן, תסתכלו, אתן רואות כמה שזה שקוף, כמו שהתלמידה עשתה אצלי, אם אתן יכולות לראות שזה שקוף, אותו דבר, כשאתן מנמיכות את החומר, כמובן בהנחה שאתן שמות את החומר כמו שצריך על הציפורניים, אין לכם הרבה מה לשייף. גילה, כמה זמן עבר? חודש וכמה ימים. חודש וכמה ימים, אבל זה לא משנה, גם אם היה עובר 3 שבועות, וגם אם היה עובר חודשיים, זה היה מגיע עד לכאן, אבל מה שחשוב שאני רוצה שתראו זה הצמיחה. לזה אנחנו שואפות, כי כשיש לנו עבודה כזאת, הלקוחות יחזרו אליכן, הם ימשיכו לבוא אליכן, ויותר מזה, גם מי שתראה אותה תגיד לה וואו, איזה עבודה יפה. לכן מאוד מאוד חשוב, יקרות שלי, באמת, אני עושה את הכל בשביל שתצליחו. יאוולי, יש לי צמרמורת. אני רוצה שאתן תנמיכו. אם יכולתי לשבת עם כל אחת מכן, הייתן רואות כמה עבודה פשוטה וזורמת. רק תלכו בבסיס הזה. אין עלייך, אין כמו אחת. זהו, תסתכלו בנות, אני מתחילה מפה, משייפת. כשאני אומרת שאין לי עבודה, כשהלקוחה חוזרת למילוי, או כשאני שמה את החומר ואין לי עבודה, תסתכלו, תראו שיוף לאפס. מה שלי שייף? ראיתם איך הראש, איך זה קפץ לי? להחזיק חזק. זה מה שבנות הרבה אומרות לי, הראש קופץ, אני ממש מחזיקה אותה חזק. אבל שוב, בוא נחזור רגע לשיוף לאפס. אתן רואות שאין לי הרבה עבודה? אין לי הרבה עבודה. למה? כי אין לה התנתקויות, אין לה התרוממויות. ואז העבודה שלכם תהיה קלה. אף אחת ממכן לא תפרוש מהתחום, לא תתעצבן, לא תסנה את האקריל, זה הכי חשוב. לא תסנה אותו, למה? כי היא מתחברת אליו, היא יודעת איך לעבוד איתו. תסתכלו, מה יש לשייף פה? זהו. שלך היא כזו. את יודעת מה הבעיה שלך? שאינך עונה לטלפונים ואת חי בסרט, זה הבעיה. מה זה אני לא עונה לך? הגזמת, אני באמצע השיוף. תפסיקי את גם גלי גונן עליה, בחיית דין. אני חייב, חייב. באתי פעמיים, אני יכולה להראות לך. למה את לא חוזרת? הקמצנות אוכלת אותך.